זה קרנט פיסטוק? מה? בוא נעשה את זה של רומי. יאללה. אז מה קורה חברים? כאן אילי ורומי, והיום אנחנו הולכים לעשות אותם. קרנט פיסטוק! אוקיי, בזמן שאתם מחפשים אותו, אני מצאתי אותו. אז יואו, תראו את הארטיק. הוא הגיע רק היום. תראו את הארטיק. אתם קולטים שהוא הגיע רק היום. הארטיק נראה סבבה. הוא יכול לתת בו ביס? תסתכלו איך הוא נראה. רוצה לטום ביס? אז יאללה. טעים? ימי! באמת, טעים. טעים! חברים, אחלה ארטיק. זה שלי! זה לא! אז חברים. אני בת פיסטוק, בוא ניתן. תביאו לי את הקרנט פיסטוק שלי! לא, זה לא קרנט פיסטוק. חברים, איזה ארטיק מטורף. קרנט פיסטוק זה קיים! וואי, קיים. לא, איך עוברים טעים! איזה מטורף! אבל אם זה ארטיק טעים, הנה הליבה. בואו רוצה איתם? אני מבין אחרים, ופשוט אומרים שארטיק לא טעים, זה פשוט ארטיק טעים. אני הקראת של אחותי. תכף טוב. נכון, היה פתוח, רומי, כאילו שלא היה פתוח. מה יש? זה פיסטוק. אה. אני ארטיק של אחותי. אז אנחנו נהנים מהקרנט פיסטוק. זה הפוך. היה קרנט פיסטוק. חברים, ממליץ לכם לקנות. בוולט. זה אחלה קרנט, זה אחלה ארטיק. כמו אחת כבלים. חברים, באחלה ארטיק, הוא פשוט קיים. הוא אפילו לקח ביס ממני. חברים, לא מרגישים את הפיסטוק, זה קיים. אז חבר'ה, אני חוזר אליכם. חברים, אני באה כמו חמאה. טעימה כזאת. חברים, זה אחלה ארטיק. אם צריכם לקנות בוולט, בוולט זה מגיע אחרי 40 דקות, תזמינו מאיפה שהוא. אני אוהב לאכול את הארטיק הזה, ויאללה ביי!